שלום. שלום ילדים. אבא, סיימתי כיתה A. וואי, איזה יופי. אבא, מה נעשה עם הספרי חול? בואו נראה מה עשיתם השנה. חצי מהספר ריק. הידעתם? לימודי חול יכולים לחולל הצלחה שתשפיע על הרגלי הלמידה של התלמידים. מתוך היכרות קרובה עם תלמודי התורה והקשיים המאופיינים ללימודי החול בשעות אחר הצהריים, נוצרה תוכנית הלימודים מחוללים הצלחה, המותאמת ללימודי החול בחיידרים ובתלמודי התורה, במטרה לצקת סדר, סיפוק והצלחה בלימודי החול הנלמדים בשעות אחר הצהריים. מחוללים הצלחה נותנת מענה לשלושת קודקודי המשולש. המנהל מקבל מידע ומעקב מה קורה עם כל כיתה וכל תלמיד. המלמד מקבל חומר לימודי מסודר לכל ימות השנה, דרכי הוראה נכונות, ויודע בכל יום איזו יחידת חומר הוא צריך ללמד. התלמיד מקבל חומר מותאם, רוכש חוויות הצלחה ואמצעי עזרי למידה המסייעים לו לרכוש הרגלי למידה שיסייעו לו למשך כל חייו. התוכנית בפיקוחו של המפקח הרב נחמן סופר, מפקח מנוסה בתלמודי תורה. המדריך מכוון ומפקח על ביצוע התוכניות בהתאמה לתלמוד תורה במהלך כל שנת הלימודים. מטבע הדברים, אנחנו כמנהלים משקיעים הרבה יותר ושמים דגש בחיידר על הדברים של לימודי קודש. מאז שלפני כשנתיים הכנסנו את התוכנית של הרב נחמן סופר, שזה תוכנית מחוללים הצלחה, זה ממש עשה פלאים ובכל הנושא של לימודי חול. אפשר לומר שלא רק שזה שינה את כל העניין בלימודי חול, זה גם אפילו הוסיף על לימודי קודש. זה עושה סדר במה שאתה לומד, ורואים את התוצאות גם בממוצע הכיתתי, והצלחה גדולה בכלל החיידר וגם ברמה האישית הפרטנית של כל תלמיד. כבר 16 שנה, ברוך השם שאני בתחום החינוך והשינוי המבורך שאנחנו רואים אצל הילדים דרך התוכנית של מחוללים הצלחה. התלמידים מרגישים סיפוק, רוכשים ידע, מתוגמלים בחותמת, פרסים וממתקים, ובזה נוצר חוויית למידה והצלחה בלימודים. מחוללים הצלחה גורמת לאחריות למלמד ורצינות לילדים. 7 כפול 0, 0. 6 כפול 0, 0, 9 כפול 9, 81, 8 כפול 7, 56. מחוללים הצלחה זה לא תוכנית לימודית, גם לא עוד מוצר. מחוללים הצלחה זהו פתרון שנותן מענה לקשיים הקיימים בשטח. אין אצל המלמדים המתמודדים עם הקשיים בדרך איך ללמד את החומר, איך להעביר את החומר, ואין אצל התלמידים בחוסר מוטיבציה וחשק שקיימים אצלם. כל התוכנית נבנתה בצורה יסודית על מנת לתת פתרונות לקשיים שילדים מתמודדים איתם, וליצור אווירה חיובית ונעימה בכיתה. אווירה טובה ונעימה שמרימה אותם לגבהים ומביאה אותם להצלחה מרובה ואמיתית. כמנהל מוסד, ברוך השם, הרבה תלמידים, לא תמיד אנחנו מצליחים להגיע לכל תלמיד, ובפרט בלימודי חול שתופסים ככה חלק פחות מהיום, וחבל, לימודי חול זה דבר מאוד חשוב, גם להמשך. מאז שהצטרפנו לתוכנית, ברוך השם, הכל השתנה. יש לנו דוחות מסודרים על כל ילד, אנחנו יודעים מה המצב של כל ילד. גם המלמדים קיבלו לעצמם כלים, הם יודעים מה השיעור, מה הם צריכים ללמד, מה ההספקים שלהם. יש דוחות מסודרים על כל דבר. ממש מרגישים שעלינו על דרך המלך. לקבלת תוכנית עבודה מסודרת והתאמה לתלמוד תורה שלך, צור קשר עכשיו.